מי שהוא באמת ברזל, אתה תראה אותו בפועל מתוק ורח כקנה. מי שהוא בפנים, בתוך תוכו, חסר אישיות, בהנהגה שלו בשטח, אתה תראה אותו קשה כברזל. כשנכנס מחנך לכיתה, כן, היום הראשון, תיזהרו! מי שנשמע אותו מצייץ, הוא לא יהיה פה! יו, אמא, איזה מחנך תקיף. יו, אמא, אמא, את לא יודעת, זה קיבלנו מחנך, מה זה קשה? על היום הראשון צעקות, יריות, הוציא שניים החוצה, שלח למנהל, בואו! זה המחנך הכי חלש שיש. חסר ביטחון לחלוטין. מזה שהוא מתנהג ככה, בצורה כוחנית, זה מראה שהוא בפנים, בתוך תוכו, רועד מפחד מהתלמידים. ובגלל שהוא רועד מפחד, אז איך הוא מחפה עליה? הוא משדר עוצמה בהפרזה. אבל ההפרזה הזאת מראה על החסרה פנימית. מה קורה מחנך עם ביטחון? חבר'ה, הכל בסדר. שלום תלמידים, מה שלומכם? ברוכים הבאים. אנחנו השנה כתביו נפתח, שיעור ראשון יהיה גמרא בבא קמא, לאחר מכן נלמד משניות מסכת שבת. אני אשמח לראות את האצבעות שלכם כשיש שאלה. אני פה בשבילכם. אני רוצה שתוציאו בבקשה מחברות, כל אחד צריך שיהיה לו מחברת, דף ועט. חשוב לי מאוד שתשמרו על הסדר, על הניקיון. מאוד חשוב לי להגיע בזמן לכיתה. ואתם נראים לי מה זה ילדים חמודים. אז אני רוצה לפתוח את השנה בברכת ברוכים הבאים לכיתה ו'. אמא, איזה נחמד, איזה מחנך קיבלנו, איך הוא קיבל אותנו בברכה, הכי רך שיש. מאיפה בא לו הרגיעות הזאת? כי הוא לא מפחד, הוא יודע מראש אם מישהו יעשה לי, הוא יודע קודם כל מה התוכנית. הוא יודע מה הוא רוצה מעצמו, יש לו כבר דרכי פעולה. הכל בסדר, יש לי שנה שלמה איתכם. אני לא צריך היום להכניע אתכם, יש לי שנה שלמה לשחק איתכם. גם אם שתקתי לך עכשיו, תפוס אותך מחר. שתקתי לך מחר, תפוס אותך שבוע הבא, אדוני, אנחנו פה במגרש שנה שלמה. יש פה כמה סיבובים למגרש פה. ניצחת אותי בסיבוב הראשון, נפרעת לי, לא נורא. יש פה הרבה סיבובים. המחנך הראשון שצעק וירתיע, הוא לא יודע מה הוא רוצה מעצמו, הוא לא יודע לאיפה להגיע, איך להשתלט על הכיתה, הוא כול כולו בפנים רעוע, ובגלל זה הוא משדר תוקפנות יתרה מההתחלה. הוא מבחינתו כבר בסיבוב האחרון, זהו, על החיים ועל המוות. והתלמידים קולטים שזה הכל חולשה. אתה תראה אותם אחרי יומיים, שלוש, מתחילים להתחצף אליו, להפריע לו, קום, תצא! עונשים, עונשים, לאט לאט העונשים מפסיקים להפחיד, מפסיקים להרתיע, תלמידים מתחילים לעשות הפגנות בכיתה, איבד את המושכות. תלמיד חכם צריך להיות קשה כברזל בפנים, בפנים, בתוכו. אני יודע בדיוק לאיפה אני רוצה להוביל את הקהילה שלי. כמה זה חשוב בכל מערכת חינוכית, בבית, בבית כנסת, בכיתה, בכל מקום, בכל מקום.